וקטור אמבדינג במוצרים שלנו. אז נייס אקטימייז, בעצם אנחנו אינדסטרי לידר בכל מה שקשור במניעת פשיעה פיננסית. לקוחות שלנו הם המוסדות הפיננסיים הגדולים בעולם. המערכות שלנו רואות הרבה מאוד טרנזקציות בכל יום. ובעצם יש לנו הרבה אינישיאטיבס בתוך חברה שקשורים לג'נרטיב AI, חלקם בשלבים שונים של מחקר, חלקם כבר מוטמעים במוצרים. אני בעצם מוביל צוות מחקר ואני הולך להציג בעצם את הגישה שלנו, המחקרית, שאנחנו נוקטים. אז כמו שאמרתי, יש לנו גישה להרבה מאוד דאטה, וכמו כולם, אחד האתגרים שלנו זה איך להפיק את המיטב מהדאטה הזה, ולעשות את זה בצורה סקלבילית ופיזבילית. הכוונה שאם אתם הולכים למשל לסופר וסולקים את המשתמשים בכרטיס אשראי, אנחנו לא יכולים לשלוח את חלק מהפייפליין שלנו ל-LLM ולחכות 5 שניות כדי לקבל תשובה, אז אנחנו צריכים גם שהפתרונות שלנו יהיו סקלבילים ורלוונטיים לקונטקסט הזה. ואני מזכיר שעוד לפני שהתעסקנו בג'נרטיב AI, אחד מהדברים שתמיד הטרידו אותנו, זה כל מה שקשור בפרי-פרוססינג ופיצ'ר אנג'ינירינג, דברים לכאורה פשוטים, אם אנחנו משתמשים בתאריך, או בכמה ימים עברו מאירוע מסוים, האם אנחנו משתמשים בגיל, או בשנת לידה, כל הדברים האלה קשורים בעצם לאיך שאנחנו מייצגים את המידע, Data Representation, ומהניסיון שלנו בעצם הדברים האלה, זה הדברים, ההחלטות האלה הכי משפיעות על הביצועים של המודל, לפעמים יותר מהיפר פרמטר אופטימיזיישן ואפילו מהבחירה של המודל עצמו. אז אולי זאת הנקודה המרכזית שאני אנסה להדגים בהמשך, שכל מה שקשור לג'נרטיב AI, אנחנו רואים אותו כחלק מהמטריה הגדולה של Representation Learning Paradigm, ואנחנו בעצם משתמשים בזה כדי לייצג את הנתונים שלנו בצורה טובה יותר ומתאימה יותר למודלים שלנו. אז הדבר הזה נכון לא רק למודלים הקלאסיים, כמובן שזה נכון גם ל-ChatGPT ולכל LLM אחר. הרבה לפני שאנחנו יכולים לקבל תשובות בעלות משמעות, או אפילו לאמן את המודלים האלה, אנחנו צריכים דרך הגיונית להמיר את הנתונים, את הטקסט, לייצג אותו בצורה שהיא הגיונית. זאת אומרת, לא רק להמיר מילים או משפטים למספרים, אלא שהמספרים האלה ישמרו על המשמעות הסמנטית של הטקסט שאותם מייצגים. ופה נכנס לתמונה כל מה שקשור לווקטור אמבדינג, ואני מניח שמהרקע של כולם, רובכם מכירים את הדבר הבא. אז יש לנו למשל מילים, אנחנו משתמשים באיזשהו אלגוריתם כדי להמיר אותם לווקטורים, במקרה הזה וקטורים קטנים עם 7 ממדים, והווקטורים האלה שומרים על המידע הסמנטי שיש במילים. אז אם למשל אנחנו מסתכלים על הייצוג הדו-ממדי של המילים למעלה, אז רואים למשל שקט וקיטן יושבים ביחד והם קרובים יחסית לכלב, אבל הם רחוקים מהאוסס. וזה בדיוק המשמעות של הווקטור אמבדינג. אז רוב מה שהצוות שלי בעצם מתעסק בו בימים האלו זה הפייפליין הזה, שהוא קשור למה שראיתי עכשיו, לקחת את הדאטה הטבולרי שיש לנו אליו גישה, להפוך אותו לטקסט בצורה חכמה, בצורה שאנחנו נוכל לסחוט כמה שיותר מידע מהידע הגדול שיש ל-LLMים, ואז להמר אותו לאיזשהו וקטור, לאיזשהו ייצוג מספרי, שהדוד-דוד-דוד, הכוונה שאנחנו יכולים להשתמש בזה אחרי זה לשימושים שונים, בין אם זה להשתמש במודלים הקיימים שלנו, קלסטרין, קלסיפיקיישן וכדומה, ובין אם להשתמש בזה למטרות שפתיות אחרות. אז הדבר הזה הוא נראה פשוט, אבל הוא מאוד לא טריוויאלי, ואני אתן איזושהי דוגמה לכמה הדבר הזה יכול להיות חזק בקונטקסט מסוים. אז יצרתי 5 סיפורים, הסיפורים, כל סיפור כזה מייצר טרנזקציה, איזשהו או רקע לטרנזקציה. אז אולי אין לנו זמן לקרוא את זה, אז פשוט תסתכלו עליי, אני אופיר, אני נסיך ניגרי, שלחתי לכם מייל, יש לי הרבה מאוד כסף, אני רוצה להוציא אותו מהחשבון שלי מחוץ למדינה. הרשויות מושחתות, הפקידים מושחתים, אני צריך את עזרתכם, אני אעביר לכם הרבה מאוד כסף, תקבלו על זה עמלה, תקבלו על זה כמה עשרות אלפי שקלים עמלה. אני רק צריך שתעבירו לי $100 כדי לאשר שזה באמת החשבון שלכם, זה הכל. אני בטוח שכולכם מכירים את העוקץ הזה.
כמובן שאתם, אם תעבירו כסף, אתם לא תראו שום דבר, וזה העוקץ. יש לעוקץ הזה המון מאוד וריאציות, אז יצרתי למשל עוד וריאציה. אני שרה, אני אלמנה שירשה עכשיו המון המון כסף. יש איזשהו סכסוך עם היורשים, אני רוצה להוציא את הכסף, אני רוצה להגן על הכסף שלי, אני אשמח להשתמש בחשבון שלך כמישהו שלא קשור אליי, תקבל על זה שוב אלפי שקלים בשביל הטרחה שלך, אני רק צריכה שתשתתף איתי בליגל פיז, אוקיי? אז תעביר לי 200 דולר, זה הכל, נשמע שווה. אז שני הטרנזקציות האלה נופלות במה שאנחנו קוראים לו advanced fees, כן? אבל שימו לב שהטקסטים האלה מאוד מאוד שונים, אם מסתכלים על הטקסט. השמות שונים, השחקנים שונים, העלילה שונה, וכל הפעולות פה שונות. זאת אומרת, אם מסתכלים על הטקסט בפני עצמו, אבל התמה ברמה הכי מופשטת היא advanced fee scam. יצרתי עוד שני סכמים של פונזי. פונזי למי שלא יודע, אז שוב, אני אופיר, אני משקיע מוכשר, אני דאטה סיינטיסט, אני יודע ליצור אלגוריתמים שעושים תשואה של 20% לחודש, תשקיעו אצלי 50,000 שקל, תקבלו 18%, אני שומר את העמלה כדי שנהיה הוגנים, וזה כמובן הסכם, אתם כמובן לא תראו את הכסף שלכם חזרה, וגם פה יצרתי שתי וריאציות מאוד מאוד שונות, לא במהות שלהם, אלא בתוכן שלהם. בשביל העניין יצרתי גם איזושהי טרנזקציה לגיטימית, לא משהו שהוא too fishy, ובזה נגמר הסיפור. אז יש חמישה סיפורים. כל סיפור כזה הכנסתי ל-Vector Embedding Algorithm, במקרה הזה איזושהי וריאציה של רוברטה מ-Agenfaz. כל סיפור כזה תורגם לייצוג המספרי שלו. וחישבתי קוסיין סימילריטי בין כל הזוגות. מי שלא יודע, קוסיין סימילריטי, בעצם איזושהי התמרה מתמטית פשוטה, שיש לה משמעות, היא מסתכלת על הזוויות של הוקטורים האלה, וככל שהיא קרובה לאחת, זה אומר שהטקסטים שעומדים מאחורי הוקטורים האלה, הם דומים מבחינה סמנטית, סליחה. אז התוצאות אותי הם די ידימו. אם מסתכלים על סטורי הראשון, זה מה שתיארתי כעוקץ הנסיך הניגרי, הדמיון הכי גדול הוא לסיפור הרביעי, שהוא גם סוג של advanced fee fraud, ואותו סיפור, אם אנחנו מסתכלים על הסוג fraud השני, אז אם יש לנו את הפונזי סקים, המספר 2 הוא הכי דומה, הערך הכי גבוה, דומה לסיפור החמישי. זאת אומרת שה-embedded vectors האלה, הם הצליחו לשמור ממש על האסנס של הסיפור, להתעלם מכל הפרטים הקטנים וממש לשמור על התוכן שלו ולייצג את זה בצורה מספרית וממש רואים את זה מתמטית. וזאת הצגה די פשוטה, כמובן אפשר לחשוב על איזה אפשרויות, מה אפשר לעשות עם הדברים האלו, בין אם זה קלאסטרים, בין אם זה לסווג לקוחות, לסווג עסקאות, לעשות דיטקשן וכדומה. כל הסיפור הזה, אגב, משהו כמו 15 שורות קוד. זאת אומרת, זה לא היה פה הרבה ניסוי ותהייה. בגלל זה אני אומר שהתוצאות אותי הם יחסית הדהימו. אז לסיכום, בעצם הזדמנויות שהגישה הזאת מאפשרת לנו, זה בעצם להשאיר את הנתונים שלנו מעבר למה שקיים בדאטה, באמצעות pre-trained LLMs. בעצם מאפשר לנו לייצג את הנתונים שלנו בצורה טובה יותר. ולהשתמש במודלים, גם להשתמש במודלים הקיימים שלנו, בין אם זה קלסיפיקציה, קלסטרין וכדומה, אנחנו יכולים להשתמש באותו פייפליין שקיים בפרודקשן. יתרון נוסף, דיברתי על זה מקודם, סקלאבל. אם LLM לוקח, לא יודע, חצי שנייה, כמה שניות, פה אנחנו מדברים, embedded vector algorithms, אנחנו מדברים על מיליוניות שנייה, מיקרו שניות, או תלוי במה אתם משתמשים. אז בקונטקסט שאתם, למשל, רוצים לעשות משהו שהוא בריל טיים, או שבאצ'ים מאוד מאוד גדולים, זה משמעותי. האתגרים, וזה כמובן הפיל בחדר, זה איך הופכים את הדאטה הטבולרי שלנו, איך מייצגים אותו בצורה חכמה, איך הופכים לסיפור. כמובן שאני המצאתי את הסיפורים האלה, לא לקחנו אותם, אין לנו את כל המידע הזה מתוך הדאטה שאנחנו רואים. השאלה, איך מגיעים לייצוג כזה של סיפור שהוא בעל משמעות והוא מאפשר לנו לעשות את זה, וזה אחד ממושאי המחקר שלנו. ועוד איזשהו פרט טכני שאנחנו נתקלים בו בהרבה מאוד קונטקסטים, זה איך המספרים עצמם, שיש לנו מספרים בתוך הטקסט, איך הם מיוצגים ב-embedded vectors, ואנחנו רואים שזה לא משהו טריוויאלי ולא פשוט, וזה גם אחד מהדברים שאנחנו מתמודדים איתם.
זהו, תודה.